שלום דוקטור קובי עזרא. שלום. היום נדבר על חומצת אמינו מתיונין, אז ספר לנו אודותיה. גופנו מסוגל להמיר מתיונין לציסטאין ולקריאטין פוספט. היות והמתיונין תורמת קבוצת מתיל שערכה רב בתהליכים מטבוליים רבים, ויצוין גם שבטאין, קרניטין, קולין ואינוזיטול ומלטונין, שהוא הורמון השינה, חיוניים גם כן לתהליך הנ"ל. גופנו מסוגל להמיר את חומצת האמינו מתיונין לחומצת האמינו ציסטאין ולקריאטין פוספט, שזה חומר אנרגיה שיוצר ATP. היות והמתיונין תורמת קבוצת מתיל שערכה רב בתהליכים מטבוליים רבים. כיוצר או בטאין, קרניטין, קולין, אדרנלין, שזה הורמון ארגון הכוח, והורמון השינה, מלטונין, ואו גורמים נוספים. יש להוסיף ולומר שעודף בייצור קבוצות מתיל עלולות להוביל לסכיזופרניה, ואילו חסר עלול להוביל לדיכאון. המתיונין חיוני לשחרור ולמטאבוליזם של חומצה פולית, שזה סוג של ויטמין B. חסר במתיונין יגרום לירידה בשחרור חומצה פולית בדם, וברמתה בצורתה הפעילה חומצה פולינית. לכן יש לו חשיבות רבה בעצם גם לנשים הרות. המתיונין נחשבת לחומצת האמינו הרעילה ביותר, במינון גבוה היא מגבירה את הפרשת הסידן בשתן, מצב שיכול להוביל לדילול העצמות ולהתפתחות של אוסטאופורוזיס לטווח הארוך. מינון גבוה של מתיונין עשוי להוריד את רמות הברזל בדם, ומדובר כאן במינים של מעל 4 גרם ליום, ואז ליצור מצבים של אנמיה לעיתים. שימושים רפואיים במתיונין, המתיונין חיונית לשמירת גמישות האור וחיזוק הציפורניים, היא מקטינה את רמות הכולסטרול בדם, מסייעת לניקוי הגוף ממתכות כבדות ורעילות, היא מתארת את עודפי ההיסטמין ולכן מסייעת במצבי אלרגיה, היות ואלרגיה נוצרת הרבה פעמים, אחד הגורמים ליוצרים אלרגיה, ייצור מוגבר של היסטמין, היא מתארת את הכבד מרעלים שהצטברו בו משומנים, חוסר במתיונין יוביל לטרשת עורקים כתוצאה מכך גם. מקורות במזון לחומצות האמינו מתיונין, אז הם בעיקר מוצרי חלב לסוגיהם השונים, ביצים ובשר, גם דגים, בשר בקר, כבד ועוף הם מקורות טובים, סרדינים, מקורות טובים למתיונין, גרעיני חמניות גם כן, היא מצויה גם מעט בירקות ומעט בקטניות, בעיקר בסויה. אתם מוזמנים לעשות לנו לייק ולשתף את החברים. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לשאול אותנו בתגובות.